ספרי לנו סיפור על הנסיכה והאביר. שוב את הסיפור על הנסיכה והאביר? כן! בממלכה הקסומה חיו להם מלך ומלכה. להם נולדה נסיכונת מקסימה. מיד היה ברור שמדובר בנסיכה אמיתית. איך יודעים שנסיכה היא נסיכה אמיתית? נסיכה אמיתית היא זו שלידה כולם מרגישים מלכותיים. היא מוצאת בכל אחד את המלכותיות שבו. כשהגיעה העת לפרוס כנפיים מן הארמון לטירת שירות, היא התקבלה אפילו למקומות מבוקשים שבהם לא חפצה. כלומר, לא חשבה לחפוץ בהם, עדיין חפצו. לא משנה, זה באמת לא קשור. נמשיך בסיפור. הנסיכה עשתה חיל בלימודים ובהתנדבויות, ותמיד גם מצאה זמן וכוח לאהובים עליה. רק דבר אחד היה חסר, האביר על הסוס הלבן. ומכיוון שבושש לבוא, החליטה בינתיים לחקור ממלכות אחרות. טסה לארצות רחוקות, תהילה, טיפסה, צנחה, והחליטה להביא מזור לחולי הממלכה. מה היא החליטה? היא החליטה ללמוד רפואה. ובינתיים, השמועה על הנסיכה הממתינה לאביר עשתה לה כנפיים, ומכל רחבי הממלכה הגיעו אבירים שנלחמו בדרקונים, רוזנים גדולים, נסיכים קטנים, להטוטנים, מכשפים, נגנים, ועוד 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 ועוד. הבנו. הבחורים הרשימו את כולם. את כולם חוץ מהנסיכה, שחיכתה לאביר האמיתי. אמא, איך היא תדע שהוא אביר אמיתי? נסיכה אמיתית יודעת לזהות שהאביר אמיתי. והנה, יום אחד הוא הופיע. מי? האביר, הוא היה בדיוק מה שהיא חיפשה. אביר אמיתי, מלכותי ביותר, עם צעיף מלכותי ביותר. למה הוא לא הגיע קודם? הוא פספס את התחנה. לא, איפה הוא היה כל הזמן? באמת זה מה שכולם שאלו. מסתבר שהוא גדל בארמון בדרום הממלכה. בעצם זה מרכז הממלכה? זה מרכז הממלכה, אבל לא משנה. האביר היה בעל לב זהב כמוה. הוא היה אחראי על חלוקת מזון לעניי הממלכה. הוא היה גם בנאי, קוסם, להטוטן, שחקן, בדרן, נגן, אבל הכי חשוב זה שגם הוא אוהב נסיכים קטנים כמוכם. והם אוהבים אותו. נכון. אמא, גם הוא היה בארצות רחוקות? לא, בעצם כן, רק בלבנוניה, כשלחם בצבא האבירים. לאביר היה סוס לבן? לא, היה לו אוטו אפור, זה גם בסדר. והיה לו גם חד אופן וגם אופניים לשניים. ובכן, איפה היינו? הם בישלו ביחד, טיילו ביחד, רכבו ביחד, קפצו ביחד, חיבקו עצים ביחד. למה הם חיבקו עצים ביחד? זה מה שקורה כשנסיכה חובבת טיולים ואביר אגרונומי נפגשים. אביר אגרונומי? אביר אגרונומי, זה אביר ששומר על גינות הממלכה, הוא מרפא את הצמחים. כמו שהנסיכה תרפא אנשים? כן, בערך. אז כל אנשי הארמון חיכו לבשורה. וחיכו, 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 וחיכו עוד קצת רק בגלל הרוח, ואז היא הגיעה. מי? הבשורה. האביר ביקש את יד הנסיכה. מה הוא הוא ביקש? ביקש ממנה להתחתן איתו. ואז היה צריך לדאוג מהר לתאריך מלכותי, אולם מלכותי, ענגן מלכותי וברווז מלכותי, חופה מלכותית, סמלה מלכותית, טירה מלכותית. והיה צריך לבחור דברים ולהחליט, זה לא פשוט. ואיך החליטו? באופן אבירי ואצילי. בדו-קרב? לא, באבן שוק. ואז הגיע הנשף המלכותי. לילה טוב. ואז נולדו הרבה נסיכים קטנים? זה כבר שייך לסיפור חדש. סיפור שרק מתחיל.